מענה תשובה ממשמשים ובאים. מריחים את אלול. מריחים את הסליחות. מריחים את הימים הנוראים. מה? סליחות, ערב כיפור קטן. מתחזקים. עוזרים בתשובה. חודש תמוז. היום זה גם לפי רוב המפרשים, זה היורצת, ההילולה של יוסף הצדיק. זכותם תגן עלינו, תודה רבה, נסכם את זה, מחמם. ראש חודש, נזכיר קצת דברים שקשורים לראש חודש היום, עזרת השם. יש גמרא בברכות, ממתת עמוד ב', הגמרא אומרת, ראש חודש, אין בו חיוב לאכילה. איבה יאכיל, איבה לא אכיל. מה הכוונה? אדם שלא הזכיר, יעלה ויבוא בברכת המזון, אומרת הגמרא, לא חוזר. למה? איבה יאכיל, איבה לא אכיל. רוצה אוכל, רוצה לא אוכל. תוספות, בעוד ראשונים, התקשו, מה זה אם רוצה לא אוכל? הרי, במסכת ערכין דף י', הגמרא אומרת שאסור לצום, אסור להתענות בראש חודש. אז מה זה אם רוצה אוכל, אם רוצה לא אוכל? הרי לא יכול לא לאכול, אסור לו לצום. אסור לצום ביום ראש חודש. מפרשים תוספות, הכוונה, לא רוצה לאכול לחם. יאכל דברים אחרים. אתה לא חייב לאכול פת. אין חיוב פת בראש חודש כמו ביום טוב, כמו בשבת. ימים טובים, שבת, יש חיוב לאכול פת. למדנו מלך המשנה, יש דין של סעודה. אבל ראש חודש אין דין של סעודה. כמה שאין דין של סעודה, אתה יכול לאכול פירות, אתה יכול לאכול ירקות, אתה יכול לאכול דברים אחרים, אורז, מה שאתה רוצה. אז לכן, כיוון שאין חיוב, זה אומרת הגמרא, אם לא אמר יעלה ויבוא בברכת המזון, לא צריך לחזור. ומעניין מאוד שיש ספר מגדולי הראשונים, רבנו יונתן, מביא אותו הר"ן, במסכת שבת כ"ד, סוגיה. גם הכפה חיים ראיתי מציין אותו בתף כף דלת, בהלכות ראש חודש, שכותב שאם אדם לא אמר יעלה ויבוא בראש חודש, צריך לחזור. כך הוא כותב. וכל האחרונים מעירים עליו איך יכול להיות, הרי זה נגד השס, זה נגד התלמוד, זה נגד חזל, חזל לא אמרו שיש חיוב בראש חודש. גם מרן ציין לדברי הכפה חיים שהעתיק אותו, והעיר עליו, העיר על החידוש הזה של רבנו נתן, הוא הראשונים. איך יכול להיות, בגמרא כתוב שאין חיוב, לאכול לחם. רק מה? יש כן מצווה לעשות סעודת ראש חודש. כותב מרן בתף יוטט, מצווה להרבות סעודת ראש חודש. אז עושים סעודה, אוכלים, שותים, שמחים, מוסיפים משהו, איזה מאכל, איזה תבשיל טוב לכבוד הראש חודש, אבל זה מצווה גדולה. דבר חשוב, למה? ראש חודש אמנם הוא לא יום טוב, הוא לא עשו בעשיית מלאכה, אבל הוא כן התקדש, כמו שכתוב בגמרא שם בערכין, ראש חודש אף על גב דלא יתקדש בעשיית מלאכה, מכל מקום יום טוב הוא. אז הוא יום טוב לגבי דברים מסוימים, לא לגבי שבתון, לא לגבי חיוב אוכל, לגבי חיוב לחם, אבל יש בו איזשהו יערת יום טוב, לכן בראש חודש טוב לעשות סעודה, להרבות בסעודה. עיקר הסעודה דרך אגב זה לא בלילה היום או מחר בלילה, זה ביום. ביום של ראש חודש, לא בלילה. מכל מקום יש של מרבים גם בלילה, גם ביום. אוהבים להרבות, וכל המרבה הרי זה משובח, יש מחמירים בענייני האכילה, תבוא עליהם ברכה. אבל מה? יכוון לראש חודש. יכוון לכבוד ראש חודש. כתוב ברבי אליעזר, פרק דרבי אליעזר. פרק דרבי אליעזר, כתב אותו, חיבר אותו רבנו אליעזר הגדול, בן אורקנוס, תלמידו של רבן יוחנן בן זכאי, חברותה של רבי יהושע, רבו של רבי עקיבא. רבי אליעזר הגדול. הגמרא אומרת עליו, המשנה אומרת עליו, כבור סוד שאינו מאבד טיפה. כל מה שהיה לומד, משנה באבות אומרת, היה זוכר, לא היה שוכח שום דבר מתלמודו. כתוב בפרק דרבי אליעזר, פרק א', כתוב שבתחילה היה עם הארץ, היה עובד אצל אביו בפקיעין, אביו אורקנוס, היה לו שדות בקרמים, וכל הילדים שלו היו עובדים בשדות, חורשים, זורעים וזה, וגם הוא היה מביניהם. יום אחד, תוך כדי עבודה, הוא רואה שני חכמים, שני צדיקים, מדברים בדברי תורה. הוא רואה שהם נהנים ושמחים, ואור על פניהם. מה זה? זה אף פעם לא שמעתי כאלה דברים. אף פעם לא ראיתי אנשים כל כך שמחים ונהנים. שאל אותם, מה אתם מדברים? אמרו לו, דברי תורה. תורה שקיבלנו בהר סיני. ואז הוא אומר, גם אני רוצה ללמוד. אמר, אתה יכול ללמוד. טוב, הם הלכו את המדי החכמים האלה, והוא התחיל להרהר על התורה.
אני ללמוד, אני לא יודע אפילו לקרוא א' ב', צורות תטויות אני לא יודע. ככה כתוב בעבוד רבי נתן פרק שישי, גם על רבי עקיבא זה כתוב, גם עליו זה כתוב. ואז הוא התחיל לחשוב על התורה, והתחיל, היה לו רצון אז ללמוד. ירד לו לאט לאט החשק לעבוד בשדות של אבא שלו. אבא שלו רואה אותו, מסתכל עליו, אומר לו, לעזר, מה קורה? יאללה, תתחיל לעבוד היום. לא, אני לא מרגיש טוב, לא, אני עייף, לא, אני זה. כל יום תירוצים ותירוצים שונים. אחרי כמה ימים הבין שעובר עליו משהו. אמר לו, אליעזר, מה עובר עליך? מה קורה? אמר לו, אבא, אני לא רוצה לעבוד. מה זה לא רוצה לעבוד? מה, אתה פרזית? מה, אתה בטלן? אז תראה, כל האחים שלך כולם עובדים, אנחנו בבית עובדים. צריך לעבוד, יש לנו שדות, קרמים, צריך לעבוד, לא להיות בטלן. אמר לו, מה אתה רוצה? הוא פחד להגיד לו, אבל בסוף הוא אמר לו, רוצה ללמוד תורה, אבא שלא כעס עליו, אמר לו, אני מדיר אותך מנכסיי, שום ללמוד תורה, שום כלום, תשב, לך תעבוד. עד שאומר שם הפרק ידי רבי אליעזר, גמרה בדעתו החלטה, לעלות לירושלים ללמוד תורה, להנהלה, לישיבתו של רבן יוחנן בן זכאי. מי היה רבן יוחנן בן זכאי? רבן יוחנן בן זכאי היה קטן התלמידים של הלל הזקן. כדאית בסוכה כ"ח עמוד ב', 80 תלמידים היו לו אלי זקן, 30 ראו שתהיה שלם שכינה, 30 כמשה רבנו, 30 כמשה בן נון. הגמרא אומרת, רבן יוחנן בן זכאי הוא הקטן שבהם, שלא הניח מקרא, משנה, אגדה, מעשה קטן, מעשה גדול, מעשה בראשית, מעשה ברכבה, ויודע בעבר אבא, שיחת מלאכי השרת, שיחת קלים, שיחת עופות. וכי מאחר שזה התלמיד הקטן, מי התלמיד הגדול? יונתן בן עוזיאל, שמוע שעבר, כבב סיוון, יונתן בן עוזיאל, שמוע עליו, שקולוב שהיה פורח מעליו, היה נשרף. ככה כתוב בגמרא. שואל הרתבה, בסוכה כ"ח, שואל, אם יונתן בן עוזיאל, קולוב שפורח מעליו והיה נשרף, מי זה רבו? הלל, הלל הזקן. מה היה קורה לעופות שהיו עפים מעל הלל הזקן? אם כתוב בגמרא שיונתן בן עוזיאל היה שורף את העופות, הופך אותם למה? שורף אותם. אז הלל הזקן מה? הריטב"א מתרץ, תקשיבו ותראו מה הוא אומר. אומר הריטב"א, מה שהיה עושה יונתן בן עוזיאל, כל עוף שהיה פורח מעליו היה נשרף, זה רק בארבע אמותיו. אבל הלל הזקן, חוץ מארבע אמותיו גם. זה הכוח של הלל רבו, כך אומר הריטב"א. דבר פלא, דבר מעניין, תראה איזה תלמידים, תראה מי היו התנאים הקדושים האלה. אז רבן יוחנן בן זכאי, שידע את כל התורה כולה, הוא היה ראש ישיבה בירושלים. והרבה באו אליו ללמוד תורה, רבי אליעזר, רבי יהושע ועוד. רבי יוסי הכהן, רבי נתנן הכהן, מה שכתוב בפרקי אבות. חמישה תלמידים היו לו, היו לו הרבה תלמידים, חמישה שהם היו התלמידים המובהקים. נכנס אליו רבי אליעזר, הוא לא היה רבי אליעזר, הוא היה אליעזר. הוא היה אדם פשוט. ולידע צורת א' ב', והיה יושב לומד. עכשיו הוא לא יודע לקרוא אותיות. תפס שם הרבן יוחנן בן זכאי, ראה אותו, אמר לו, מי אתה, מה אתה? אני רוצה ללמוד תורה. אמר לו, אני אסדר לך חברותה. מסדר איזה חברותה, איזה אריה. הוא מפלפל לו במשניות, בגמרות וזהו, הוא לא יודע כלום. לא מבין מה הוא מדבר איתו. אמר לו, אני לא יודע לקרוא. ואז רבן יוחנן בן זכאי הצמיד לו חברותה שלמד אותו א' ב', אחרי זה מקרא. איזה משנה, ככה לאט לאט לימד אותו תורה. יום אחד אומר הפרק ידי רבי אליעזר, או, זה אומר, אומר יום אחד, תוך כדי שהיה מדבר איתו, הריח ממנו ריח מפיו, ריח לא נעים. אז הוא קרא, רבי יוחנן בן זכאי, קרא לרבי יהושע, אמר להם, לכו תסתכלו בחדרו, תבדקו מה הוא אוכל. נכנסו לחדר שלו, ראו שיש לו מתחת למיטה קופה מלאה אפר. היה אוכל חול ועפר במסירות נפש ללמוד תורה. לכן היה לו ריח רע מהפה. במסירות נפש, מסר נפשו על התורה. אומר הפרק ידי רבי אליעזר, אחרי כמה שנים שלמה תורה, גדל בתורה, וזכה להגיע למה שזכה, רבי אליעזר בן הורקנוס, בורסות שאינו מאבד טיפה, והיה דורש במעשה מרכבה. יום אחד, עשו סעודה גדולה, מסיבה גדולה בישיבה, והזמינו גם את מי? את אביו של רבי אליעזר, את הורקנוס. הוא בא, הוא היה כועס קצת. הבן שלו נהיה פרזית, נהיה בחור ישיבה, לא עובד, נהיה בטלן. מה קורה פה?
והנה הוא נכנס לישיבה, ומי הוא רואה עומד על הרגליים ודורש, לא פחות ולא יותר, את רבי אליעזר בנו. כל החכמים שומעים את הדרשה שלו ומקשיב עליו, ומתרץ להם, ומקשיב ומתרץ להם. אבא שלו היה עמום. והפיר כדי רבי אליעזר הסתכל, לא ימין. אומר, זה הבן שלי, אליעזר? איי, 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 איי. אומר הפיר כדי רבי אליעזר, עמד רוחה רבן יוחנן בן זכאי על רגליו, ואמר, אשריכם אברהם, יצחק ויעקב, שאליעזר זה יוצא חלציכם. עמד אבא שלו, אורקנוס על רגליו, ואמר, כל נכסיי שלך הם, ואתם, מסתכל על האחים, אני מדיר אתכם מנכסיי. מסכנים, מתקרקמו פניהם. אמר, זה עשה לנו תרגיל, עשה לנו וינקר, שאיר אותנו מאחורה. מה זה, אדם שלומד תורה, הקדוש ברוך הוא מסדר לו את כל העניינים, משתבר שם, ומי שמקבל עצמו עול תורה, לא צריך לפחד משום דבר. פרק אדיר רבי אליעזר, שם יש הרבה סודות, הרבה עניינים. כתוב שם בפרק מ"ה, זכו הנשים שהן קיבלו את ראש החודש, את הראשי חודשים, כימים טובים. זכו שהן משמרות ימים טובים. ולמה? שבשעה שחטאו ישראל בעגל, באו ביקשו מהם, פרקו נזמי הזהב, תביאו לו זהב. אנשים לא הסכימו, אנשים בשום פנים ואופן, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם לא רציתם להשתתף בחטא העגל, אתם תקבלו מתנה. מה המתנה שתקבלו? יהיו משמרות את החודש. מכאן, כותב הבית יוסף, למדנו שמנהג טוב, מנהג נכון, מנהג יפה, ככה הלשון, מנהג יפה, שנשים לא יעשו מלאכה בראש חודש. מלאכה, כוונה, אומר הבית יוסף, כמו מלאכת התביעה. מה זה תביעה? תביעה זה לטוות את החוטים שבהם תופרים. לא סריגה ורקמה וכאלה דברים, אלא תביעה עצמה להכין את החוטים. אמנם סריגה ורקמה ותפירה כל אלו, בבית, כתבו הפוסקים, בבית שלהם מותר, ללא שכר. בשכר נמנעו גם זה. וכל זה מתורת מנהג, לא מתורת איסור. למרות שראיתי בחזון עובדיה שהרב מביא פוסקים, שרצו להגיד אפילו שיש לזה דין דאורייטה, שאיסור עשיית מלאכה של אישה בראש חודש זה דין דאורייטה. אבל הרב מפלפל בזה, מביא ראיות לכאן וכאן, מביא פוסקים שסוברים שזה לא, באמת לא מהתורה, זה רדי רבנן, סך הכל זה מנהג. בכל אופן, מנהג יפה, אומר השולחן ערוך. מנהג יפה שבראש חודש נשים לא עושות מלאכה. איזה מלאכה? כמו שאמרתי מקודם. עכשיו, אישה עובדת. היא עכשיו מזכירה, היא פקידה או משהו. יש לה עבודה, מפרנסת את הבית. חלק מהפרנסה של הבית זה גם האישה. אתם יודעים, היום זה השתנה, פעם זה לא היה ככה. פעם כל כבודה בת מלך פנימה, האישה הייתה כולם בבית, הבעל היה בחוץ. איך היה אומר הרב עובדיה זצ"ל, מורנו ורבנו? אומר, הבעל זה שר החוץ, האישה שר הפנים. היום האישה היא גם שר הפנים, גם שר החוץ. היא גם יוצאת, גם עובדת בבית, גם בחוץ, גם בפנים. מה לעשות? המחיה על המחיה ועל הכלכלה. היוקר יאמיר, מה נעשה? בהבנות הרבים, השתפשו כידור תפוחות אמה. כל השתנה. אז האישה עובדת עכשיו באיזשהו משרד, באיזשהו מקום. עכשיו היא תגיד להם, אני בראשי חודשים לא עובדת. יגידו לגברת, תחפשי מקום אחר שיקבל אותה. מה זה לא עובד בראשי חודשים? מה נראה לך פה זה 100 שערים? מה נראה לך פה זה? כולם עובדים, מה זאת אומרת? אומר הרב, על דעת כן, לא קיבלו על עצמם. על דעת כן, שיפטרו אותם עבודה, שתפסיד את הפרנסה שלה, ודאי שלא. היא קיבלה על עצמה, איך עדי אפשר, שמסתדר. אבל אם יש סיכון לפרנסה שלה, ודאי שלא, תעבוד, תלך לעבודה. כל כרגיל. למה? כי זה מנהג. והמנהג הוא כמו שקיבלה על עצמה את המנהג הזה. קיבלה על עצמה במקום שמתאפשר, במקום שמסתדר. במקום שלא משתדר, לא מסתדר, לא קיבלה על עצמה. יש, מרן החידה כותב, בברכי יוסף שטוב בליל ראש חודש להדליק נרות בבית. נר. כמו שמדליקים ביום טוב, כמו שמדליקים בשבת, להדליק גם בראש חודש נר. זאת אומרת שיש עילוי לשכינה, עילוי למלכות, ודבר גדול הוא, דבר טוב הוא אומר אחידה, להדליק נרות לכבוד ראש חודש. בעניין סעודת ראש חודש, יש פוסקים שאומרים שאם הסעודה חלה במוצאי שבת, את צריך להוסיף עוד כזית בשביל סעודה רביעית. ככה כתב רבנו הבן איש חי בסוד בשאלות ותשובות הוד יוסף סימן סמך א'. למה? הוא אומר יש בזה דין, אין עושים מצוות חבילות חבילות. הוא אומר אתה לא יכול לעשות סעודה של ראש חודש ולכוון גם סעודה רביעית. לא, זה שני חיובים. אז כזית לסעודת מלווה מלכה וכזית לראש חודש. בא מרן בחזון עובדיה מה? אז יאכל עוד קבצה לפי דבריו.
שני חיובים שונים. כזית אחד לראש חודש, כזית אחת. תפשיל, כן. אם אוכל לחם, אז כזית. אם אוכל תפשיל, אז כזית. כזית, תפשיל. אבל הכוונה שהוא צריך שני דברים. שני תפשילים. הרב וחולק עליו. אומר הרב בחזון עובדיה, גם בפורים, גם בפסח, כמה מקומות הרב כתב את התשובה הזאת, שבמעשה אחד, שאני מכוון לשני דברים, אין בזה נושא מצוות חבילות חבילות. אני אוכל, ואני מכוון, הכזית הזה היא גם לראש חודש, וגם סעודת מלווים על כך. אז זה ברור. אין בעיה. שום בעיה בזה. הרב מוכיח את זה מכמה מקומות, יש לזה ראיות, התפארת ישראל, אז דחמד, מביאים לזה ראיות. אחת הראיות, אני אגיד לכם אותה עכשיו, אחת הראיות כתוב במסכת שבת, כבדה לתעמוד ב', כתוב במשנה, אין מדליקים בשמן שרפה. נרות שבת לא מדליקים בשמן שרפה. ביום טוב. לא מדליקים בשבת ביום טוב נרות בשמן. מה זה שמן שרפה? שמן שעומד לשרפה. למה הוא עומד לשרפה? כי זה תרומה שנטמעה. תרומה שנטמעה, אסור לאכול אותה. מה צריך לעשות לה? שרוף אותה. הוא שרף את התרומה הזאת ונהיה מזה שמן. שמן של תרומה שנשרפה. הוא רוצה לקחת את השמן הזה ולהדליק אותו לכבוד שבת, לנרות שבת ולכבוד יום טוב. את המשנה אין מדליקים את שמן שרפה ביום טוב. כשאנחנו אומרים בפרק במה מדליקין, אין מדליקים שמן שרפה ביום טוב. שואלת הגמרא, מה היא טעמה? למה לא מדליקים שמן שרפה ביום טוב? אומרת הגמרא, שום שאין מבערין קודשים ביום טוב. אתה לא יכול לשרוף קודשים שנטמעו ביום טוב. לחלות אותם ביום טוב, אסור לך. יום טוב, מותר לך מלאכת אוכל נפש. אבל לחלות תרומה שנטמעה, שמן שרפה שנטמעה, לחלות אותו, להבעיר אותו, כיוון שזה של תרומה שנטמעה ביום טוב, זה אסור. הגמרא מביאה פסוקים, ראיות, זה אסור. שואל אז דחמד, שואל תפארת ישראל, למה הגמרא לא אומרת שהטעם הוא בגלל נושאים מצוות חבילות חבילות? תאמר, למה אין מדליקים שמן שרפה ביום טוב? כי אין נושאים מצוות חבילות חבילות, אתה עושה כאן שתי מצוות, גם הדלקת נר יום טוב, וגם אתה מחלה את השמן. אין נושאים מצוות חבילות חבילות, למה הגמרא לא אומר ככה? מהתפארת ישראל מכאן אתה רואה שבאמת אין בזה נושאים מצוות חבילות חבילות. ולמה? כיוון שזה מעשה אחד, פעולה אחת, שאתה מכוון לשני עניינים. וזיכרון אחד עולה לכאן ולכאן, אומר העובדיה לפי זה, כל איך שיצא לנו מפגש של שני דברים ביחד, שני חיובים ביחד. נגיד, אחד רוצה לעשות סיום מסכת ביום שבת. מותר, אין בזה דין, אין מערבין שמחה בשמחה. ככה ראיתי גם כותב, הרב הראשון לציון, הרב הראשי לישראל, הרב אליהו בקשי דורון, זכר צדיק קדוש לברכה, בשוט בניין אף חלק ג' סימן כף, יש לו תשובה על זה, אומר אין בזה דין, אין בזה דין, אין מערבין שמחה בשמחה. מצוין, אין בזה דין, אין מערבין שמחה בשמחה בשמחה. עכשיו עושים סעודת מסכת בשבת, הוא אומר נעשה את הסעודת שבת, את הסכנה, את החמי, נעשה סיום מסכת. זה לא סיום מסכת, זה תחיית המתים. כן? אז מותר או לא? אומר מותר, למה? אין בזה נושאים מצוות חבילות חבילות. זיכרון אחד עולה לכאן ולכאן, הסעודה הזאת, אנחנו מכוונים לשני דברים. גם לכבוד שבת קודש וגם לסיום מסכת. אותו הדבר חנוכת בית. אחד רוצה לעשות סעודת הודיה. נגיד, היה לו נס, ניצל מתאונה קשה, ניצל מהקורונה, רוצה לעשות סעודת זה, הודיה. מצוין, אין בעיה. וגם הוא נכנס לבית חדש. אומר רב, אני רוצה לעשות בחנוכת בית, גם סעודת הודיה, ולכוון לחנוכת בית גם. מותר לי? מותר. היינו עושים מצוות חבילות חבילות, אתה עושה סעודה אחת, אתה מכוון לשני הדברים יחד. אין בזה נושאים מצוות חבילות חבילות. בכל אופן, ראש חודש צריך לשים לב, שנשים לא יעשו מלאכה, מה שאמרנו. מכונת כביסה, זה פשוט שמותר. למה? כי זה נעשה בלחיצת כפתור. היום הרבה דברים בלחיצת כפתור, מה שפעם היה, היום כבר אין. לחיצת כפתור, גמרנו את הסיפור. דברים כאלה ודאי שמותר. כל שכן, אפייה, בישול, ניקיון הבית, כן? כיפול הכביסה, גיוץ הבגדים, ודאי שמותר. אם לא, זה גם פיקוח נפש אחרי זה, זה שלום בית. בלגן. אז ודאי שהפעולות האלה, המלאכות האלה, ודאי שהן מותרות. מה הדין אנשים, גברים? האם גם גברים הם בכלל זה או לא? תשמעו דבר מעניין מאוד. ביאור הלכה, כותב בסימן תף י' ז', שאם יש אנשים שלא עושים מלאכה בראש חודש, אומר מינק טעותו. ככה כותב. אבל הרב עליו השלום הביא בחזון עובדיה, שרבנו אחידה בספרו טוב עין, הביא שהיו כמה ראשונים שכתבו שגם האנשים הגברים, חלק מהם נמנעו. היה מינק כזה שנמנעו מלעשות מלאכה בראש חודש. אז אומר אחידה, כל מקום שיש מנהג, מנהג. אחד נהגו, נהגו, אחד לא נהגו, לא נהגו. אז אפשר להגיד שזה מנהג בטעות, כמו שאומר הביאור הלכה.
כן הרב משיג על החפץ חיים, בביאור הלכה במחילה מכבוד תורתו, ואומר לא, באמת, אנחנו המנהג שלנו שגברים עושים מלאכה, נכון, כמו שאומר הביאור הלכה. אבל הוא יצויר מקום, או משפחה, או שבט, או לא יודע מה, שהם יגידו לך, תשמע, אנחנו גם הגברים לא עושים מלאכה ביום טוב, בראש חודש, ככה המנהג שלנו. אומר הרב, אי אפשר להעיר להם. למה? כי מצאנו ראשונים שכותבים שגם האנשים נהגו שלא עושים מלאכה. ראש חודש, אומר עתו בסימן תפי וציין, דבר מאוד יפה. אומר, פסח כנגד אברהם. תושם, הלושי והסיוגות זה בפסח. יעקב אבינו זה סוכות. ואיבן לו בית, ומקנה הוא עשה סוכות. כתושם. ויצחק זה כנגד שבועות, כך אומר התור. מה עם י"ב החודשים? אומר י"ב החודשים כנגד י"ב שבטים. י"ב שבטים של עם ישראל, כל שבט קיבל חודש אחד. שחטו בעגל, איבדו את זה השבטים, נתן הקדוש ברוך הוא את כל הראשי חודשים לנשים. כך אומר הרוקח, כך הוא מביא. יש אומרים גם שהשמחה בראש חודש של אנשים, שלכן הם נמנעו לעשות מלאכה, זה לא קשור בכלל לעגל הזהב. זה בגלל שהם יזדרזו למלאכת המשכן יותר מהאנשים. ויבואו האנשים על הנשים. אומרים חז"ל מלמד שאנשים יזדרזו במלאכת המשכן, בשמחה ובזריזות, יותר מהאנשים. תראה את זה גם היום. עושים איזה ערב התרמה, מי תורמים יותר ממי? הנשים תורמות יותר מהגברים. אה? מזדרזות יותר מהר בשמחה, אתה צודק, זה סוגיה, מזדרזות, שמחות ככה מגיע לכם ראש חודש. יעלה ויבוא, לא לשכוח יעלה ויבוא בערבית, שחרית, מנחה. שכח לומר יעלה ויבוא בערבית, אומרת הגמרא בקידושי בברכות למד, לא חוזר. למה? אין מקדשין את החודש בלילה, לא משנה לילה ראשון או לילה שני, בכל גוונה לא חוזר. יופי, עכשיו מה הדין שחרית ומנחה? לא אמר, חוזר. למה? כותבים תוספות בברכות חבב שזה נחשב כאילו לא התפלל. חלק מהראשונים מסבירים שכאילו לא התפללת, כיוון שחזל תקנו מנה מאורה והוא לא אמר את יעלה ויבוא, אז כאילו החסיר חלק מהתפילה, כאילו לא התפללת, לכן צריך לחזור להתפלל. באיזה מקרה, באיזה אופן, גם אם לא אמר יעלה ויבוא בשחרית או מנחה, לא צריך לחזור על יעלה ויבוא. בבקשה שהוא מבקש, הוא אומר, בסוף ראש חודש הזה, הוא אומר את זה. יפה מאוד יוסף, הרסת לי את החידה. הרסת לי את החידה. אבל ברוך השם, אנחנו שמחים במה שאתה אומר, כל הכבוד. כותב מרן עליו שלום וחזון עובדיה חנוכה, עמוד ער, ער, לא רש עין, עין רש, ער. אומר הרב, מה שיוסף אמר יפה מאוד. מה הדין אחד עכשיו, תראו איזה יופי. התפלל שחרית בראש חודש. ושומע תפילה, התחיל לבקש בקשות, ריבון של עולם, שיהיה לעם ישראל ראש חודש טוב, שיהיה חודש טוב, שיתבטל הקורונה, אנא ריבון של עולם, בזכות החודש הגדול הזה, זמני תשובה משבשים באים, הוא נתן שם תפילה, המציא נוסח חדש שלא כתוב בשום ספר, בשום דרשה, בשום מקום, פתאום נפתח לו שם מעיינות החוכמה, מעיינות התפילה, תפילה שלא שמעת האוזן, מיום בריאת העולם ועד הרגע הזה שהוא התפלל, מה זה נתן שם תפילה בזכות ראש חודש, מה ראש חודש, הזכיר את ראש חודש? אומר הרב סיים 18. סיים 18, נזכר, לא אמר יעלה ויבוא. אומר הרב, כיוון שהרבה אחרונים, כיוון שהוא הזכיר בשומע תפילה את ראש חודש, אז יש פוסקים שאומרים שיצא ידי חובה, הזכיר ראש חודש, אפילו שלא אמר את המילה, את הנוסח יעלה ויבוא. אבל כיוון שהוא הזכיר את העניין של ראש חודש, יצא ידי חובה, אבל כיוון שזו מחלוקת, זה לא חלק, זה לא כזה פשוט. אז הרב כותב, התפלא בתנא שנדבה. אם אני חייב, חוזר. אם אני לא חייב, תהיה תפילתי זו תפילת נדבה. אבל רואים מכאן דבר יפה. איך יכול להיות שאדם לא אמר יעלה ויבוא ולא חוזר? אז כולם יגידו לך ערבית. אני תגיד להם, לא, שחרית. יכול להיות. יש מקרה שדן עליו הרדב"ז. הרדב"ז שואל, ברוך אתה אדוני. אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדבר. הרדב"ז דן, מה הדין? אחד, התפלל, לא התפלל ערבית בראש חודש, ליל ראש חודש, לא עשה ערבית, כמו היום. נרדם, לא יודע מה קרה, לא אנוס, והוא קם בבוקר לבית הכנסת. הוא, התפקיד שלו, שליח ציבור קבוע. הוא החזן של הבית כנסת. עכשיו הוא אומר, אתמול התפללתי שעה ערבית. אני צריך לאנוס,
או שוגג, חוזר לתשלומין. איך יעשה תשלומין לערבית? או, אז הוא לא צריך לעשות פעמיים 18, החזרת שליח ציבור תעלה לו בדיוק, לערבית שהוא לא יתפלל. מצוין. עכשיו, לכאורה שואל הרדב"ז, איך הוא יעלה, איך החזרה שלו תעלה לערבית? הרי בחזרת שליח ציבור, בחזרת שליח ציבור אומרים ברכת כהנים, אומרים מודים דרבנן, ובערבית אין מודים דרבנן ואין ברכת כהנים. אז איך זה יעלה לו? סליחה, אתה צודק, הוא לא אומר מודים דרבנן, הוא אומר מודים רגיל. אבל איך הוא אומר יעלה, ואיך הוא אומר ברכת כהנים וקדושה? קדושה, סליחה, לא מודים דרבנן, נכון, קדושה. איך הוא יגיד? הרי בערבית אין קדושה, בערבית אין ברכת כהנים. אומר הרדב"ז, אבל הלכה היא, הוא עולה חזן ומכוון בחזרה לערבית. למה זה לא הפסק? למה זה לא בעיה? כי זה התפילה כאן אפשרית. או, מה הפשט? אומר הרדב"ז, הולכים אחרי השעה של עכשיו. השעה של עכשיו היא שחרית, נכון שהיא תשלומין של ערבית, אבל השעה עכשיו היא של שחרית, זה כן שייך. אז עולה תשלומין של ערבית, בסדר, מה זה משנה? ואפילו שאני מוסיף לכאורה דברים שהם לא קשורים לערבית, זה לא מפריע. מהרדב"ז הזה, מהתשובה הזאת, רבנו אחידה רצה לפשוט את הספק שלו במעין שלוש. פעם אמרתי לכם את זה בלכות ברכות. אחד אכל עוגה ותמרים נגיד, כן? וחברו אכל רק תמרים. אז זה שאכל רק תמרים אומר לחבר שלו, אתה מברך על המחיה, נכון? וגם על העץ ועל פרי העץ, על הפירות. תפתור אותי. תפתור אותי. מה הבעיה? שניהם אכלו תמרים, זה טוב. אבל הוא אכל גם עוגה. הוא מוסיף בברכה על המחיה ועל הכלכלה. על המחיה, כן? אנחנו לא אומרים בסוף על המחיה והכלכלה, כמו שפסק השולחן ההוא, כמו שפסק הרב עובדיה. הוא אומר על המחיה, והוא צריך גם על הפירות. אז מה הוא יגיד? יגיד, אתה יודע מה? טוב, אני אכוון בפירות על הפירות, ועל המחיה אני לא צריך. כן, אבל אני מוסיף את זה בברכה, איך תצא ידי חובה ממני? הוא אומר, אחידה, הרבנו אחידה הסתפק בזה ברשות ג' בברכי יוסף, והוא מביא ראה מתשובת הרדב"ז שהזכרתי לכם מקודם, לגבי ראש חודש בשליח ציבור, כמו שבערבית הוא מוסיף מה? הוא מוסיף בתשלומים של ערבית, הוא מוסיף קדושה וברכת כהנים, ואף על פי כן מה אנחנו אומרים שזה לא הפסק? הוא הדין לכאורה אומר אחידה גם פה. יש מתפלפלים בהערה הזאת, כמו שאתה רצית להגיד, זה לא ראייה, כי עכשיו זה שחרית, אבל מי אמר שבברכות זה יועיל? אחידה מביא כמה ראיות, פושט להלכה, הוא פושט במעין שלוש, הוא מוציא את ידי חובה. נכון. יצא, נכון. בזה נכון לעשות תנאי. הרב כתב בהליכות עולם, שבמקרה הזה נכון לעשות תנאי. כי כבר יצא ראש חודש, אז הוא לא יחב בתשלומין. אתה צודק, אבל איך הוא יגיד עכשיו תפילה, בזמן שהוא לא צריך לומר אותה? כי כל החיוב שלו זה בגלל ראש חודש. ראש חודש כבר יצא, ארוך השולחן מסתפק בזה. ארוך השולחן כותב שיחזור בתנא שנדבה, כמו שאתה אומר, יפה מאוד, חזק וברוך. עכשיו בנוסח יעלה ויבוא, תשימו לב, יש נוסח של המקובלים שכתב הרשש הקדוש, רבנו שאול המשרעבי זצ"ל, לומר, איך אנחנו אומרים שמה? חנו טובה ביום ראש החודש הזה, נכון? זה ביום ראש חודש הזה. אז הרשש אומר, לא יאמר ביום ראש החודש הזה, אלא יאמר ביום ראש חודש, בלי היי, החודש, יום ראש חודש. מה זה משנה? לא יודע. הרשש לפי הקבלה אומר, האות אי הזאתי, לא לומר אותה. קבלה, נכון. הרב באלקות יוסף, מורנו הרב באלקות יוסף, וגם מרן זצ"ל כותב בחזון עובדיה חנוכה, בהלכות הלל, בעלה ויבוא, שמנהג הפוסקים, הנוסח הנכון לפי הפוסקים, וגם דרך אגב זה לא רק פוסקים, זה גמרא. גמרא בעירובין בדף למתת. נוסח הגמרא שם ביום ראש החודש הזה, בהי הידיעה. והרב כותב אין לנו אלה דברי הפוסקים. אבל המקובלים לא נוהגים ככה, המקובלים נוהגים לומר ביום ראש חודש הזה. אדם שבא לחתום את היעלה ויבוא, אנחנו שם, איך אנחנו אומרים? כאל חנון ורחום אתה. יש גרסאות, כי אל מלך חנון ורחום אתה. כתב הזה הרב בחזון עובדיה, שלא לומר כי אל מלך. לא אזכיר מלך,
אלא כי אל חנון וירחום אתה. למה? כיוון שאתה מזכיר מלכות, אתה מתפלל הרי על מלכות בדוד. מה עלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע, ויזכה זיכרון היום וזיכרון ירושלים ירח, זיכרון משיח בן דוד עבדך. אז אתה כבר מזכיר מלך. אז עוד פעם תזכיר מלך? פוסקים וכותבים שזה נראה, אחרי שביקשת על מלכות בשר ודם, מלכות בדוד, לבקש על להזכיר את השם גם כמלך, אתה כאל חנון וירחום אתה, שלא ייחשב כאילו שווים ביניהם, כאילו חז ושלום שווים. אז לכן לא יאמר. הלל בראש חודש, כתוב בתענית כ"ח עמוד ב', שהוא מנהג בעלמא בלבד, ולכן לא מברכים עליו. הרמב״ם כותב בפרק י"א מלכות ברכות הלכת את זין, כותב הרמב״ם, אין מברכים על הלל בראש חודש, שאינו אלא מנהג. איך תאמר אשר קידשנו בצורה וציוונו? אמנם האשכנזים לומדים כמו רבנו תם. רבנו תם כתב בתוספות שגם על מנהג מברכים. לכן הם באמת מברכים בהלל בראש חודש. יפה. אז מה יהיה הדין עכשיו ספרדי שמתפלל עם אשכנזי ושומע אותם מברכים על הלל בראש חודש? האם יענה אמן או לא יענה אמן? דעת הביאור הלכה, חפץ חיים בסימן רשת דבב, סעיף דלת, שכן יענה אמן. הביאור הלכה אומר, אם אחד נועה כדעה אחת והשני כדעה חולקת, הוא אומר, אין בכך איסור, אין בכך שום דבר שיענה אמן אחריו. למה? כי יש דעה כזאת. יש דעה שסובר שכן צריך לברך, אז אומר הביאור הלכה, יענה אמן. אבל מרן, רבנו עובדיה בחווה דעת, לא מסכים עם הביאור הלכה במחילה מקוות תורתו. למה? אומר הרב, יש תשובות הרמב״ם. הרמב״ם כותב בתשובה, סימן פי דלת, שכמו שיש איסור לברך ברכה לבטלה, כך יש איסור לענות אמן על ברכה של לבטלה או ברכה שאינה צריכה. ומאחר שלפי השולחן ערוך והרמב״ם, אמן, הברכה על הלל בראש חודש, היא ברכה לבטלה, כי לא מברכים על מנהג, איך תאמר וציוונו, ממילא גם לענות אמן, אסור. ודרך אגב, הרב מביא בתשובה שלו בחווה דעת חלק א', שהגאון הפרי מגדים, רבנו יוסף תאומי, בסימן חפי בלכות תפילין, הסתפק אפילו לגבי אשכנזי. איפה? בתפילין של ראש. אתם יודעים שאחינו אשכנזים, למה אומרים אחינו אשכנזים? אמר לי פעם מישהו, כי אם אחים לא מתחתנים. ככה מישהו אמר לי פעם. אין לנו שום דבר עם אשכנזים, חס שלום. מה זה פרי מגדים? מה הספק שלו? אומר, אין... יש להם ספק אם מברכים על תפילין של ראש, נכון? הרמה מה כותב לעשות? אומר הרמה, יברכו על תפילין של ראש בלחש. מברכים, אשר קידשנו צה"ל ציוונו על מצוות תפילין. היד זה להניח על ראש על מצוות תפילין. אבל הם לא מברכים בקול רם. למה? כי לא ברור שצריך לברך את הברכה הזאת, זה מחלוקת בפוסקים. אז אומר הרמה, נעשה פשרה, תברך בלחש. אומר הפרי מגדים, מה יהיה הדין אחד מהם? שהוא סובר שלא צריך לברך התפילין של ראש, והוא שומע אחד שכן לברך התפילין של ראש, יענה אחר אבמן או לא אחר אבמן, ומגדים שם צריך עיון. אומר, אינני יודע, צריך עיון. אז תראה מה זה, הם, הפרי מגדים בעצמו מסתפק לגבי הם עצמם, אשכנזים, שאשכנזי שמע אשכנזים יענה אמן. אומר הרב, על בעגלות נגלו דברי הרמב״ם בתשובה שאמרנו מקודם, אין פה ספק, הדבר ברור, כי בעת בקותך שאסור לענות אמן, אסור. לא עושה, בסדר, עדיף שלא, לא, אסור לענות אמן. רק מה? ככה הלכה, אסור לענות אמן. רק מה? יש לנו זוהר. הזוהר בפרשת וילך, בדף רש פי ה'. הזוהר הקדוש אומר, כתוב בפסוק בתהילים, מלא פניהם קלון. תעשו פני פניהם קלון, סופי תיבות אמן. אומר הזוהר, מי שלא עונה אמן, בר מינן, נכנס למקום קלון, יורד לגיהנום, מקבל עונשים קשים על משהו, לא ענה אמן. אז אומר הכפחה היא, איך נסתבך עכשיו עם הזוהר? אז מה יעשה? יערר אמן בליבו. או שיאמר פסוק, ברוך השם לעולם, אמן ואמן. אבל לענות אמן, לפי הרמב״ם, לפי רבנו עובדיה, הוא לא יכול לענות אמן, כיוון שזה נקרא אמן יתומה, אמן לזה. אסור לענות אחריו אמן. נכון. לכן יוצא למעשה, אם אדם מתפלל עם אשכנזים, אחד גר במקום אשכנזי שיש אשכנזים, מתפלל איתם שחרית והם מברכים, לא יענה אמן. תפילין של רבנו תם. אנחנו המנהג שלנו להניח תפילין של רש"י ורבנו תם אחד אחרי השני, כמו שמרן עליו השלום היה מזהיר ומדבר על זה בשיעורים שלו, לא להניח אותם ביחד. אף על פי שבאמת מנהג הספרדים בדורות הקודמים,
כמעט כל חכמי הספרדים נהגו להניח את שניהם יחד, רב חיים פלאג'י, בן איש חי, הרב חידה, ועוד ועוד ועוד. הם סבורים שצריך להניח רש"י ורבנו תם קטנים ביחד. הרב כתב ביבי עומר חלק א' סימן ג', שנכון שלא לעשות כן, מחמת שהיום הסופרים לא כל כך בקיאים במלאכה, וגם אתה נכנס לספק, איך שתרצה, תרצה או לא תרצה, אתה נכנס למקום הספק, איפה להניח אותם. אף על פי שבגמרא כתוב, מקום יש בראש להניח שני זוגות תפילין. כתוב מפורש בגמרא במסכת מנחות. אבל אומר הרב, אנחנו כן יודעים, לא יודעים, ספק דאורייתא לקומה, בשביל מה כן ספקות? תניח אחד אחרי השני. לפי הקבלה, לפי רבנו ארי, חייב להניח את שניהם יחד. ומי שלא הניח את שניהם יחד, הוא חיסר במצוות תפילין, הוא לא קיים את המצווה בשלמותה. חייב להיות ביחד. ושתיהם, לפי הקבלה, שתי הסברות אמת. גם רש"י, גם רבנו תם. אבל לפי הפשט זה לא ככה. לפי הפשט, רש"י או רש"י אמת, ורבנו תם הוא לא אמת, או רבנו תם אמת, ורש"י לא אמת, לפי הפשט. ככה הרב כותב. ולכן, כשאדם מניח רש"י, רק רש"י אנחנו מניחים. יכוון ברש"י לפתור את רבנו תם, שהוא יניח אחר כך, חולץ רש"י, מניח רבנו תם, יכוון בפירוש שאחד מהם אמת, ואחד מהם רצועות בעלמא. למה? אומר הרב, כי אם יכוון ששניהם אמת, עובר על איסור בל תוסיף. בל תוסיף דאורייתא. אז קודם כל חשוב מאוד שמי שמניח רש"י ורבנו תם, רש"י מניחים. מי שמניח רבנו תם, שבעזרת השם יתחיל להניח רבנו תם. מי מניח רבנו תם? לא רווקים, רק מי שמתחתן. מי שמתחתן, צריך להתחיל להניח רבנו תם. אצלנו בישיבה בחזון עובדיה, כשבחורים היום מתחתנים, אז מה הנהוג בעולם? כשבחור מתחתן, אז מה מקבל החתן? יקום החתן ויברך, מה הוא מקבל? נו, מה מקבל? מקבל שס, מקבל שעון. למה הוא מקבל שעון? תיזהר לאחר לפגישות. בדרך כלל נשים מאחרות, לא גברים. תיזהר. שמרו עדותיו וחוק נתן. למה הוא ראשי תיבות שעון? שמרו עדותיו רבי ניסים וחוק נתן. אז נותנים לו שס. קוראים לו מהדורת חתנים עם כריכה מאור. יעני ילמד את השס הזה. קראו להם השס שלהם, השם מרחם עליהם, לא רוצה לקטרג. השס שלנו מעלה אבק. זה יפה לספרייה. השם יפה, מפאר את הספרייה, בעוונות הנוער רבים, חטאנו, אבינו, פשענו, ביטלנו תורה, ימים ולילות. העיקר קיבלנו שס, אה? העיקר קיבלנו שס, הוא יפה על השס, ככה, בספרייה. אצלנו בחזון עובדיה, הרב היה אומר, יבקש החתן מהכלה תפילין דרבנו תם. זה בערך אותו מחיר. $500, $600 זה יוצא שס. שס וילנה, שס זה, והדורת חתנים זה יוצא רבנו תם. אותו דבר. והיינו מניחים רבנו תם. אחרי החתונה התחילנו להניח רבנו תם. אדם שיש לו פת בסלו, יש לו יישוב הדעת, יש לו הרהורים טובים, לא הרהורים רעים, אז הוא יכול להניח רבנו תם. וכל יום בתפילת שחרית, מסיים עם הרש"י, חולץ אותם אחרי ובא לציון, או לפני אשרי, ומניח רבנו תם, אומר איתם קדושת הבא לציון, או אחרי התפילה. כל אחד לפי העניין שלו, מי שממהר, אז אחר כך יניח אותם. בראש חודש, כמו מחר, כמו מחרותיים, מתי יניח רבנו תם? יניח רבנו תם אחרי, לפני קריאת התורה. יזדרז מהר, אומרים את ההלל, ומיד יחלוץ, יניח רבנו תם, יקרא איתם שמה, והיה עם שמוע, לא צריך פרשת ציצית, כמו שכתב משנה ברורה בלמד דלת, וישאר איתם בקריאת התורה, עד תפילת מוסף. תפילת מוסף לא מניחים תפילים, ויחלוץ אותם. עכשיו, שליח ציבור, כן? לא, אבל אני התפלט ברף חירה, זכותו תגן עלינו, אמן. הוא היה מניח תפילין של רבנו תם, היה מסיים שמונה עצור, היה חזן, הוא היה מניח רבנו תם, כי אני יודע, הוא היה עד שהוא המניח הזה. כן. והוא היה מניח רבנו תם, כולם מניחים רבנו תם, ואז ממשיכים את התפילה. ככה היה מנהג גם אצל מרן. דרך אגב, הוא היה מניח שני זוגות ביחד? לא. אחד אחרי השני. פשש, תראה מה זה. הגאון הצדיק, הרב שמעון חירארי, זכר צדיק קדוש לברכה, קודש קודשים, מלאך השם. גאון עולם, צדיק יסוד עולם היה. יש לו שוט, יש לו מעין הרע, שער שמעון אחד, ישמח לבב. הוא, כמה ספרים יש לו. יש לו ספר על פרשת שבוע, על פרשה אחת, אתם יודעים. היום מישהו מוציא על פרשות, על התורה, הוא מוציא ספר שלם, נגיד 500 עמודים, על כל החמישה חומשי תורה. הוא, יש לו ספר על פרשה, פרשת ויקרא. עכשיו בהתחלה לא הבנתי מה זה, אמרתי זה טעות כנראה, זה חומש ויקרא. אני פותח, אני רואה פסוק פסוק. פסוק, כל הספר על פרשה, פרשת במדבר, ספר שלם. היה מעיין המתגבר, היה צדיק יסוד העולם.
צדיק יסוד עולם היה. סיפר לי מישהו, כבר הזכרת את הצדיק, אז אני אגיד משהו ממנו. סיפר לי איזה בחור אחד, היום הוא ברוך השם כבר סבא לנכדים, אצלנו במודיעין עילית, אדם ירא שמיים. הוא גדל אצלו בתל אביב שם. בכפר שלם. והוא התחזק, חזר בתשובה אצל הרב, ועלה לישיבה, למד במחנה ישראל, שרה פיינדלר, שליטה. הוא אומר, אחרי כמה חודשים היה לו ניסיונות, היה לו קשה, ירד בחזרה לתל אביב. עכשיו היה לו בושה לבוא לרב, למה? כאילו מה, עזבתי את הישיבה? איך הרב הסתכל עליי? אז אומר, הוא נכנס לבית מדרש, הרב חירארי ראה אותו. אז הוא קרא לו. אז הוא אמר לו, הרב חירארי, הוא אומר לו, תשמע, אתה יכול לעשות הכל. אבל, דבר אחד אני מבקש ממך. בזקן אל תיגע. איך הוא אמר לו? אומר, בזקן אתה לא נוגע, לא זקן, קצת ככה, אתה יודע, חוזר בתשובה, מתלהב, אז כולם מגלים זקן. גם חינם, זה לא לכסף. קצת מרקח, זה טוב. נעים. אז הוא אומר, אל תיגע בזקן. הוא אומר, אחרי כמה ימים ראה אותו, נתן לו חולצה שלו. אמר לו, תיקח את החולצה הזאת, תלבש אותה. עזוב. הוא אומר, אחרי שבוע ימים, חזב חזר לישיבה. מה זה הקדושה של הצדיק? מה זה הקדושה? תודה רבה, הבדוך העמים. היה צדיק יסוד עולם, באמת, הרב חירארי עליו השלום, היה גאון הגאונים. אז זה חידוש חידשת לי היום שהוא נהיה אחרי, לא ביחד. יופי, חזק. טוב שאמרת לי. אז אומר הרב, מה הדין עכשיו חזן, שליח ציבור, שהוא חזן בראש חודש, ולא הספיק להניח רבנותם, כי הכל מהר, קריאת התורה, מוסף. אומר הרב, יניח תפילין דרבנותם אחרי התפילה, כדברי רבנו הרמה מפנו. רבנו מנחם עזריה מפנו, עליו השלום, כתב שאפשר להניח תפילין דרבנו תם אחרי התפילה בראש חודש, אף על פי שרבנו יוסף חיים הבן איש חי. כתב שאחרי שחרית לא יניחו, ויש כמה פוסקים שכתבו שביום ראש חודש לא יניחו תפילין דרבנו תם אחרי מוסף, אבל מכל מקום, גם הבן איש חי בעצמו כתב שבמנחה כן נוהגים להניח תפילין. הרי המקובלים נוהגים להניח שמושה רבה במנחה. אז ממילא אין איסור, אין בעיה, בפרט שגם אין לו ברירה, מה אתה רוצה שהוא יעשה? הוא חזן. שליח ציבור, הוא לא הספיק, הוא טעוד עכשיו בקריאת התורה, אז מה, יפסיד באותו יום להניח תפילין של רבנו תם? זה ספק דאורייתא, קרקבת דלא מניח תפילין. ומרן כתב בסימן למדלת, ירא שמיים, יניח שני זוגות תפילין. לכן באמת, כל אחד, מי שיכול, ישתדל שיהיה לו שני זוגות תפילין, גם רש"י וגם רבנו תם. יניח רש"י, יתפלל עם רש"י, 18 עושים עם רש"י. אחרי כן, לפני חסדך, יחליף לתפילין של רבנו תם. הוא לא הספיק, אחרי התפילה. לא הספיק, במהלך היום אפילו, כל היום. עד השקיעה, שליח רבנו תם. יותר טוב בבוקר, ילמד איתם גם משהו, למה? רבנו יוסף חיים, בן איש חי הקדוש, כותב בפרשת חיי שרה, אומר שמי שלומד עם תפילין של רבנו תם, אומר זוכה להארת הנרן. מה זה נרן? נפש, רוח, נשמה. אומר אם לא ילמד תורה בתפילין דה רבנו תם, מעט אפילו, אומר מעט, אפילו מעט, אומר לא יזכה להארת נרן, לא יזכה להארת, שיעיר לו הנפש, רוח ונשמה. אז ככה קצת. זה חשוב מאוד, חשוב מאוד מאוד מאוד, תפילין של רבנו תם. תמיד מרן, זכר צדיק לברכה, היה אומר בעשרת ימי תשובה צריך להתחזק, או בתפילין דה רבנו תם, או במוצאי שבת רבנו תם. אבל לקבל עצמו איזה קבלה טובה, ולאו דווקא בעשרת ימי תשובה, גם עכשיו. אתה מוצא להתחזק, שואל במה להתחזק? היה תפילין של רבנו תם, כי זה שולחן ערוך, זה מרן. מרן כתב שטוב להחמיר כדברי שניהם. אבל כמו שאמרתי לכם, לכוון שאחד אמת, אחד רצועות בעלמה. כדי שלא ייכנס לחשש של בל תוסיף. כן. מעיקר הדין אפשר לעשות מלאכות די רבנן, והמחמיר תבוא על הברכה גם בדי רבנן שלא לעשות מלאכות. כך הרב כתב בלקוט יוסף במהדורה החדשה, מהדורה תשעיני ג' כן, כן, זה הכוונה שלו הייתה. הוא מקבל את הקבלה, הכוונה להתחיל לשמור רבנו תם. אל תקפיד עליו. מתי אתה מתכוון? מוצ"ש? אפשר להקל בזה. אפשר להקל לקרוא תהילים במוצאי שבת עד זמן רבנו תם. למה? כיוון שעדיין יש הארת שבת. לכן נוהגים, יש כאלה, כמו המרוקאים, נוהגים להגיד מזמורים. מזמורים לדוד ברוך ה' צוריה. מכיר את זה? זה גרסא דינקותא, זה נכנס לנו ב-DNA, זה לא יצא עד 120 שנה, שתברך שמו לעד. ככה היינו שהיינו ילדים, היינו מתפללים, גדלנו עם זה אצל המרוקאים, ברוך השם. אז על מה הם סומכים? סומכים על זה שזה עדיין מוצ"ש, יש הערה של רבנו של שבת. אז אפשר לקרוא תהילים, נכון? או ללמוד הלכות. ללמוד הלכות. קח הלכות יוסף, ילמד הלכות. כן.
תמוז. תמוז זה יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, פלא פלאות. מה זה? מחר, כן. א', אנחנו למד, מתכוננים. אז יוסף הצדיק היה בבור. כמה זמן היה בבור? שנתיים. מה עשה בבור שנתיים? אה? 12 שנים. כוונת 12 שנים, כן. מה עשה בבור? מה עשה בבור? אתם יודעים מה עשה בבור? מדרש אומר, אומרים חז"ל, היה מלמד תורה וממליך את הקדוש ברוך הוא. כך אומרים חז"ל. עכשיו תגידו לי אתם, יוסף הצדיק חשב פעם בחיים שלו שהוא יצא מהבור הזה? זה לא על קטרז. זה לא כלי ארבע, כל הכבוד. זה בית האסורים של מצרים לפני 4,000 פלוס שנים. תגידו לי, יוסף הצדיק חשב שאם הוא יצא הוא יהיה מלך? מלך ודאי שלא. ספק אם בכלל הוא יצא. ואם הוא יצא, איך הוא יצא? ומה יהיה איתו? והוא חשב, יוסף הצדיק, שהוא יפגוש את אחיו, הוא יפגוש את אביו? לא נראה שהוא חשב ככה, נכון? ועם כל זה, נגד כל הסיכויים, נגד כל המחשבות והסברות הללו, מה בסופו של דבר קרה? כן. יוסף הצדיק יצא מהבור. ולא רק שהוא יצא מהבור, מלך. לא רק שמלך, פגש גם את האחים. פגש גם את אביו. ולא רק זה, מלך. הוא המשביר. על פי חיישה כל דבר, רק הכיסא יגדל ממקה. איזה פלא פלאות זה. מביר העמיקתא לאיגרא רמא. איפה הוא היה? לאן הוא הגיע? כותב רבנו משה קורדוברו, הרמ"ק הקדוש, דבר מדהים. הוא אומר, יוסף הצדיק היה חי אמונה בשם, וכל הזמן הכניס לעצמו מחשבות טובות, מחשבות חיוביות. אומר, אני אצא מפה, ולא רק שאני אצא מפה, אני אהיה מלך. אומר, ככה יהודי צריך לחשוב. אל תסתכל על הישועה הקטנה. אם השם מושיע, הוא יכול להושיע הכל בגדול. אצל השם יתברך. תראה מה זה כוח המחשבה של יהודי. אם אדם חושב טוב, יהיה טוב. לא רק שתצא, גם תצא תהיה מלך. ולא רק שתהיה מלך, גם תפגוש את האבא שלך, גם שתהיה את אחים שלך. זה נגד כל הסיכויים. לא חלם יוסף הצדיק להגיע לאן שהוא הגיע. ואם כל זה אומרים חזק, הנה, אומרת התורה, תראה לאן הוא הגיע. אומרים מכאן שאסור להתייאש, אסור ליפול. לפעמים אנחנו אומרים נזיונות, לפעמים דברים קשים, לא נעימים, אבל אסור חס וחלילה לחשוב דברים לא טובים. תמיד לחזק את המחשבות הטובות. תמיד להתפס בזה. דברים טובים, דברים טובים, רק מחשבות טובות, רק דברים טובים בעזרת השם. מה הרב, מה דברים טובים? מה, תראה המצב על הפנים, תראה מה, זה המלק. זה צערה, זה בא לקרח. שוב טוב. כי המחשבה של היהודי, יש לה תוקף. אומר הבעל שם טוב הקדוש, מחשבה של יהודי הכי פשוט, יש לה תוקף, היא עושה רושם גדול מאוד מאוד בשמיים, מאוד מאוד בשמיים. יש לה, היא משנה את ה... עושה פעולות למעלה בעולמות העליונים. זה לא סתם שיהודי חושב משהו. יש לזה ראיה, מה ראיה? תשמעו משהו יפה. כתוב בגמרא ברכות ו', חשב אדם לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו כאילו עשה, נכון? שואל רב חיים ולוז'ין בנפש החיים, כמדומני שער ב', אם אני לא טועה, הוא שואל, מה זה חשב אדם לעשות מצווה ולא עשה, כאילו עשה. למה כאילו עשה? הוא לא עשה. מה יש לכם תשובה? למה כאילו עשה? הוא לא עשה בפועל. אז למה כאילו עשה? מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. אז ההסבר הפשוט הוא, תשמע, היה לו חשק, היה לו רצון. הוא כן רצה. כן, אבל למה זה כאילו עשה? סוף סוף הוא לא עשה, זה שהיה לו רצון, בסדר. מעשים לחוד ורצונות לחוד, כאילו גם. אומר הרב חיים ולוז'ין, זכר צדיק לברכה, הוא אומר, שים לב, בגמרא כתוב חשב אדם לעשות מצווה. למה הגמרא אומרת חשב? כי הגמרא רוצה להגיד לך מה זה מחשבה של יהודי. נכון, בפועל הוא לא עשה, מעשה חסר. אבל במחשבה שלו, עצם זה, שים לב, עצם זה שהוא רק חשב, הוא כבר עשה רשימו. הוא עשה רעש בעולמות, הוא כבר הזיז בעולמות העליונים משהו, ולכן זה נחשב כאילו הוא עשה. הכאילו הזה, זה באמת נחשב לו קצת מהמצווה, מכוח המחשבה שלו. תראה מה זה מחשבה. הוא אומר, על פי זה מובן מה שכתוב בגמרא בגיטין נונבב. טיטוס הרשע נכנס לבית קודש הקודשים, יצא בת קול ומה אמרה לו?
קמח תחון תחנת. למה קמח תחון תחנת? כאילו אמרה לו, מה אתה חושב שאתה עשית משהו? לא. אה? או, אומר רב חיים ולוז'ין, מי שהחריב את בית המקדש זה אנחנו. כשאנחנו פגמנו במחשבה, בדיבורים, במעשים, אנחנו החרבנו את בית המקדש. טיטוס לא החריב את בית המקדש. שואל רב חיים ולוז'ין, למה? מי אמר? אומר, גוי, אין לו כוח המחשבה שיש ליהודי. הוא לא יכול להשפיע במחשבות שלו כמו שיהודי יכול להשפיע, לטוב ולמוטב. לכן אומר הרב הלוז'ין בנפש החיים, זה מה שאמר לו בת קול, קמח תחון תחנת. באמת המחשבה שלך היא כלום, שלא תחשוב שאתה עשית פה משהו. אתה קיבלת הכל על מוכן. מי כן עשה? אנחנו. אנחנו במחשבות שלנו, אנחנו עשינו את מה שעשינו, אנחנו פגמנו, אנחנו קלקלנו. תראה מה זה כוח המחשבה. זה עכשיו חודש תמוז, בזמן של תשובה, זמני תשובה משמשים באים. גם כתוב בלקוטי מוהר"ן, תמוז זה זכרו תורת משה עבדי. אפשר למשוך זיכרון גדול מאוד מאוד בחודש הזה. זיכרון הכוונה לזכור את חיי עולם הבא, לזכור את התורה. זיכרון בתורה, לזכור את עבודת השם, לזכור את השם מתברך. לפעמים בן אדם עובד, שוכח את השם, מתפלל. למי אתה מתפלל? לרגע הוא שכח, עם מי מדבר? אדם לומד תורה, לרגע הוא שכח למה הוא לומד תורה. אדם מניח תפילין, לרגע הוא שכח למה הוא מניח תפילין. צריך לשים לב. נשים לב. נסיים בחידוש יפה של אדמו"ר מצאנז. זכותו תגן עלינו שבתי תמוז זה היורצת שלו. אומר רבי מקלוזנבורג צאנז, כתוב, יש י"ב חודשים. כנגד זה יש לנו י"ב צירופי שם הוויה. נכון? אצל אשכנזים יש בסידור, במוסף של ראש חודש, יש י"ב צירופי שם הוויה, וברוך אתה השם מקדש ישראל ואשר חדשים, הם מכוונים בשם השם שמה את הצירוף של אותו חודש. הצירוף של החודש הזה מה הוא? כתוב במגילת אסתר, וכל זה איננו שווה לי, וכל זה, היי בסוף, איננו וו, שווה היי בסוף, לי יוד, בהיפוך יוד כווקה. זה הצירוף של חודש תמוז. שואל אדמו"ר מצאנז, קלוזנבורג, למה דווקא החודש הזה רמוז, הצירוף של החודש תמוז הזה רמוז בפסוק הזה של המן, וכל זה איננו שווה לי. אומר הרב, שים לב, וכל זה איננו שווה לי. המן הוא סמל הגאווה. על מה נאמר הפסוק הזה, וכל זה איננו שווה לי? כולם משתחווים, חוץ ממרדכי. מרדכי לא יכול להשתחווה. יש לו הכל, אבל מה חסר לו קצת? כבוד, גאווה. כל מה שיש לי לא שווה לי. לא שווה לי, למה? בגלל שמרדכי לא קורא ולא משתחווה. אז גאווה, הפסוק הזה אומר גאווה. אומר זה החודש, זה החודש של תמוז. למה? כי למה נכבה בית המקדש? למה אנחנו מתחילים את בין המצרים עכשיו? י"ז בתמוז, שלושת השבועות. נכבה בית המקדש, למה? שנאת חינם. ממה מתחילה שנאת חינם? הגאווה. וכל זה איננו שווה לי. השם יזכנו, בעזרת השם, לחזור בתשובה שלמה, תקן את המידות שלנו, שנחת רוח לשם, כן יהי רצון. ולומר אמן, אבי חנן, כשאומר, הצעה כזאת,